שלום עליכם, Welcome back. בואו נדבר קצת על העניין של פסח. מה זה פסח קצת? איך קופצים מנפש הבהמית לחשוב כמו נפש אלוקית. שגם נפש הבהמית תסכים ותהיה אלוקות. שני הנפשות יהיו אלוקות. נצא מהנפש הבהמית לגמרי, מפסח. מעשיר הבשר שאנחנו רוצים במצרים, כאילו. אומר הנחש לחווה, אף כי אמר, לא תאכלו מהעץ וכו' וכו'. אף כי אמר. למה הוא אומר לה את זה? היא נמצאת שמה, אז הוא רואה אותה מסתכלת על מה? דרך אגב, אני מדבר לשון נקבה, זה מה שהתורה אומרת, אבל בואו ניקח את זה לכל אחד מאיתנו. לשון זכר, לשון נקבה. מה את עושה שמה? מה אתה עושה שמה? עומד ומסתכל. על מה? אמר הקדוש ברוך הוא, יש לך פה גן עדן. אתה נמצא בגן עדן. יש לך הכל. הכל. אתה בגן עדן. דבר אחד, יש פה עץ אחד, אל תאכל ממנו. אז מה חווה עומדת שם ועושה? היא מסתכלת עכשיו רק על העץ הזה, ומה היא אומרת? טוב העץ למאכל, וכי תאווה לעיניים, ונחמד העץ להשכיל. איזה תאווה יש פה פתאום עם העץ הזה. רואה אותה נחש בגימטריה זה משיח. 358. הנחש, הוא מתפלא עליה. זה החידוש פה. הוא מתפלא עליה. הוא אומר לה, אף כי אמר, השם אמר לא לאכול. את מסתכלת ומנסה איכשהו לעשות את התאוות שלך ואת כל הרצונות שלך, איך לאכול אותו את העץ הזה. הוא ממש מתפלא מהחוצפה שיש לה. אף כי אמר. אז היא אומרת, כן, תאווה לעיניים, נחמד העץ להשכיל, וטוב העץ למאכל. אז מה הבעיה פה? הנחש, יודעים שהתורה זה משל, אז הנחש הוא בעצם יצר הרע, שהוא אף פעם לא מפסיק לדבר. אבל פה במקרה הזה הוא בעצם המשיח. נחש, המשיח. הוא אומר לה, אף כי אמר לו, ואת אוכלת והולכת לדבר איתו. אז הוא נהפך לשטן. הוא דוחף אותה על העץ. איך יודעים את זה? אף כי אמר, זה גימטריה 359, עם האותיות, עם 7 אותיות. אף כי אמר, 352, עם 7 אותיות של אף כי אמר, 359. אז ברגע שהבן אדם מתחיל לרצות משהו, הוא מתחיל להתאהב בדברים שלא צריכים, השטן ישר קופץ ואומר, יאללה, קח, זה בסדר, זה טעים, זה טוב, רצונות. איך מתפטרים מהרצונות האלה, של לחשוב רק דרך הנפש האלוקית, ולהעביר את זה גם כן לנפש הבהמית. אז כתוב, ואומרים את זה הרבה מקומות, עם חוצפה של קדושה. שיהיה חוצפה. כמו שהמלאק בא עם חוצפה של קליפה, שידע מה שקרה, מה שהשם עשה לבני ישראל, והוא בא בכל זאת לכם איתם, חוצפה של קליפה, נעשה חוצפה של קדושה. רואים במרדכי, שהוא לא זע ולא נע מהמן. זה ממש מטורף, זה חוצפה של קדושה, אתה לא מפחד ממנו, הבן אדם הוא שני למלך, הוא יכול לעשות הרבה דברים. הנה, הוא רצה להרוג אותך ואת כל היהודים, ומה הוא ניסה לעשות. אבל זה נקרא לא זע ולא נע, שהיצר הרע בא מדבר, לא שומעים ולא יודעים. הרבי מלובביץ' אומר, היסח הדעת. לא שומע, לא רואה, לא כלום, אין, אף אחד פה. הוא ילך למקום אחר, איפה שכן פותחים לו. זה פיצץ את המן. זה היה הסוף שלו.
רואים את זה גם כן עם שפרה ופוע. פרעה אומר להם, תהרגו את כל הזכרים, את כל הילדים. לא שומעים לו. איזה מין טירוף. פרעה אומר, לא שומעים לו. הם מחיים את הילדים. ובניסיון הזה השם בונה להם בתים. בניסיון הזה השם עושה את מרדכי, מי שמרדכי הציל את כל בישראל. הכל ניסיונות, זה הכל כאילו. אומר הקדוש ברוך הוא, עם קשה עורף אתם. עם קשה עורף. אבל זה למעליותה. צריך להשתמש בזה למעליותה, לקדושה. עם היסח הדעת. כשעושים היסח הדעת, כמו שהרבי אומר, אז עם הפסח אפשר לקפוץ. פסח, פסח על בתי היהודים. זה השיעור בשבילנו. יהודי בפסח יכול לקפוץ, להתחבר עם היוד כו' בכלל לא שייך לטבע. הטבע פה זה בשביל לגלות אלוקות. אבל אנחנו לא שייכים לטבע, אנחנו מעל הטבע. אני ולא מלאך, אני ולא שרף. השם הוציא אותנו וחיבר אותנו עם האין סוף. וכל יהודי צריך לדעת שיש לו את הכוח הזה להתחבר עם זה. וזה פסח, מילה אחת. הפה סח. הפה שסח, צריך לשים לב מה הוא סח. לקפוץ ולקפוץ ולעלות מעל כל דבר שאפשר על ידי היסח הדעת. מקווה שנהניתם, עם מוצא השם, שיהיה חג כשר ושמח.